איך להשתמש ביוטיוב כמו מקצוענים. כאן אורן כנען, והיום חשבתי לעצמי, אתם צורכים את התוכן שלי מתוך יוטיוב, אז זה רק טבעי שאני אעזור לכם להשתמש ביוטיוב בצורה שהיא הכי נוחה ומשתמשת בכל האפשרויות המגוונות שיש ליוטיוב להציע. עכשיו, הצורה שאני רוצה לעשות את זה היא לא פשוט לתת לכם רשימה של דברים, אלא ממש לחקור יחד איתכם את האפשרויות שיש ליוטיוב, כדי שאתם תוכלו לקחת את צורת החקירה שאני משתמש בה וליישם אותה אחר כך, וככה להרגיש יותר בנוח בעבודה הכללית שלכם עם מחשב, להרגיש יותר בנוח להשתמש גם באפליקציות חדשות או במכשירים חדשים, מה שזה לא יהיה. אז מה אנחנו רואים פה על המסך? יש פה מלא אינפורמציה. יש פה כפתורים ויש פה בצד כפתורים, ולמטה יש כפתורים ובאמצע יש את הוידאו וגם בו יש כפתורים. אז אם אני רוצה להתמקד כרגע בהפעלה של הוידאו עצמו, אז אני אתחיל מלהסתכל על הכפתורים שיש פה, אוקיי? במסגרת הוידאו, כי הם כנראה הכי קשורים לוידאו. אחר כך אני אלך לפריפריה ואני אתחיל להסתכל על כפתורים נוספים שנמצאים מסביב. אז איזה כפתורים יש לנו? יש לנו כפתור הפעלה, נכון? זה פשוט, אני אלחץ עליו. היום אני אעזור לכם להתחיל להשתמש בבינה מלאכותית. בקלות. כן, זה באמת וידאו של בינה מלאכותית שעשיתי, בינה מלאכותית למתחילים. יש לנו את הכפתור הזה, שהסמל שלו באמת מרמז על זה שהוא מעביר לבא, כמו בנגן מוזיקה. יש לנו את התמונה שמופיעה עם הכותרת, מוזיקה מרגיעה ללימודים, להגברת הריכוז במשימות. אז בעצם הוא מציע לנו לעבור לסרטון הבא, שהוא מוזיקה מרגיעה ללימודים. עכשיו, למה שאני ארצה לעבור לסרטון הזה? זה מאוד רנדומלי. איך זה קשור בכלל לנושא של הסרטון בינה מלאכותית למתחילים? זה לא קשור. איפה זה כן יכול להיות שימושי הכפתור הזה? למשל, אם אני נמצא במסך מלא, אני לוחץ פה בצד ימין על מסך מלא, כן? ונגיד ואני רואה עכשיו סרטון שהוא חלק מרשימת השמעה, מה שנקרא פלייליסט. במיוחד אם זה מוזיקה, אז הסרטון הבא הוא בעצם אמור להיות השיר הבא באלבום. אז אם אני רוצה לשמוע את השיר הבא, לדלג לשיר הבא, אז אני אלחץ פה על הכפתור הזה. אם הסרטון ייגמר, אז הוא בכל מקרה יעבור לשיר הבא כנראה. אם אני שומע רשימת השמעה, אז הוא יעבור לשיר הבא. אבל במקרה הזה אני יכול ללחוץ ולעבור באמצע או בהתחלה, כי אולי זה שיר שאני פחות אוהב לשמוע. אז לעבור עוד אחד ועוד אחד, ואז אני מגיע לשיר שרציתי לשמוע, סתם, למשל. בואו נמשיך הלאה. אז יש פה את הכפתור הזה שנראה כמו רמקול, וישר מופיע לי כזה טקסט השתקה. דרך אגב, אתם רואים שליד ההשתקה יש בסוגריים את האות M? זה בגלל שלכל אחד מהכפתורים, כמעט לכל אחד מהכפתורים, לזה אני לא רואה שיש, אבל לזה גם יש. רשום הפעלה ובסוגריים רשום K. אז לרוב הכפתורים יש קיצורי מקשים. למשל, אם אני רוצה להפעיל ולהפסיק, אז הנה, אני אזיז את העכבר משם, לפה למשל, ממש בחוץ, ואני לוחץ על K, וזה ממשיך את הסרטון. משימות פשוטות. ואם אני לוחץ שוב על K, אז זה מפסיק את הסרטון. מה היה הקיצור של השתקה? M. אני לחץ על M, השתקתי. לחץ שוב על M. עכשיו זה העלה את הווליום בחזרה לאיפה שהוא היה קודם. אני יכול גם להשתמש פה ממש בסליידר הזה, ולהוריד, ובהתאם לזה האייקון משתנה, אתם רואים? נהיה מושתק, ואז הוא מראה קו אחד, ואז הוא מראה שני קווים, הוא מגיב למה שאני עושה. כן, זה הווליום, זה הפול ווליום, וזה מושתק לגמרי. הדבר הבא שיש לנו פה זה זמן. צפיתי ב-14 שניות מתוך 15 דקות ו-45 שניות מהסרטון הזה. הדבר הבא שיש לנו זה פה חץ כזה, שמראה לפרטים נוספים צריך לגלול למטה. אז אני יכול לגלול או שאני יכול ללחוץ על החץ, וזה יקפיץ אותי קצת למטה, ואז אני יכול להמשיך לגלול. איפה שיש למשל את הפרטים של הסרטון, ויש תגובות, יש פה כל מיני דברים. אז אני חוזר למעלה,
זה בדיוק מראה לנו את מה שאנחנו צריכים לראות כשאני חוזר עד הסוף למעלה. מה יש לנו פה? הפעלה אוטומטית מושבתת. אני אוהב להשבית את ההפעלה האוטומטית. אם זה ככה, אז מה שקורה זה שכשהסרטון מסתיים, אז הוא נותן לי כמה שניות, ואז הוא מתחיל סרטון אחר. גם אם זה לא חלק מרשימת השמעה. סרטון יכול להיות כמו הסרטון של המוזיקה המרגיעה שראינו שיש פה. הוא פשוט יראה לנו את הסרטון הבא, מה שזה לא יהיה. ואני לא רוצה שהוא יראה לי סתם סרטונים. אז כן, לזמן שלי, אני מעדיף להשקיע את הזמן שלי בדברים שאני מתכוון להשקיע בהם את הזמן, לא בדברים רנדומליים, אז אני מכבה את זה. הדבר הבא שיש לנו פה זה כתוביות. קודם כל, כמו שאתם רואים, יש לזה קיצור C. C זה קיצור של captions. דרך אגב, M זה קיצור של mute, ו-K, האמת שאין לי מושג קיצור של מה זה. אז אם אנחנו רוצים כתוביות, אנחנו יכולים ללחוץ על זה, והנה אתם רואים, זה כבר שם את הכתוביות של הסרטון. אני מכבה את זה אבל. פה יש לנו גלגל שיניים שרשום עליו HD. הסיבה שרשום HD, אולי אם אני אלחץ עליו אולי זה יהיה ברור. כן, הנה. אתם רואים האיכות של הוידאו היא HD. אם אני אלחץ, אז תראו שיש לי אפשרות לשנות את זה. כרגע זה על אוטומטי, וכנראה שבגלל שהחיבור של האינטרנט שלי הוא מספיק מהיר, אז הוא בחר להפעיל לי את זה, הבחירה האוטומטית בחרה ב-HD. אם היה לי חיבור מאוד איטי של אינטרנט, אז הוא היה בוחר משהו אחר, למשל 720 פיקסלים או 480 פיקסלים. ואני יכול לעשות את זה בצורה ידנית. אם אני אבחר עכשיו למשל איכות ממש נמוכה, אתם תראו את ההבדל. הנה, אני בוחר 140, אתם רואים? זה ממש בלרי, כזה, זה לא חד, זה מרוח. אז אני אחזיר את זה לאוטומטי. הופ. אני צריך לעשות פליי אולי כדי שיחזור. כן. לא. אני אבחר את האיכות HD. יופי. מה עוד יש לנו פה? יש לנו תאורה קולנועית, שזה פשוט משנה טיפה את הגוון של התמונה. אני לא ממש הבנתי למה. זה... לא רואים האמת שאיזשהו שינוי כרגע. מעניין. אז אני לא יודע מה זה. תצטרכו לחקור בעצמכם. או שנשים... רגע, בוא נשים נגיד את זה. רשום פה מייקרוסופט בינג. מייקרוסופט זאת החברה... לא צריך להפעיל. וואו, אני לא יודע מה זה עושה. אני אבדוק אחר כך. נעבור לפה, אז יש כתוביות. קודם כשהפעלנו את הכתוביות, זה פשוט, זה היה כמו להיכנס לפה ולהפעיל. אבל לפעמים יש יותר מאפשרות אחת, ואז בתפריט פה אפשר לבחור מתוך האפשרויות. מהירות הפעלה. אז כשאנחנו מנגנים וידאו, אפשר לנגן אותו גם יותר לאט או יותר מהר. למשל, אני עכשיו אפעיל את זה. שמפתחת את מערכת ההפעלה שיכול להיות שאתם משתמשים בה עכשיו, שנקראת חלונות, או באנגלית Windows. אני חושב שעדיין מערכת ההפעלה נפוצה בארץ במחשבים ובעולם. להבדיל ממקינטוש, שזה המערכת של אפל. אתם רואים? אז שיחקתי עם המהירויות. יש גם קיצורי מקשים שאנחנו לא רואים אותם בתוך כאילו, למשל פה אני מצביע ואני לא רואה קיצור, גם פה אני מצביע ואני לא רואה קיצור, כאילו אין פה את האות הזאת שבעזרתה אני יכול לשנות את המהירות, אבל עדיין יש קיצור מקשים כזה, ובמקרה של שינוי מהירות, הקיצור הוא Alt, טוב, כדי להיכנס לבינה המלאכותית, Shift וצדיק סופית או תו, שזה גם צדיק סופית ותו, זה גם החצים האלה. אני אעצור את הוידאו. אתם רואים? זה משנה, עכשיו זה יותר מהיר, ועכשיו אני אעשה את זה יותר איטי. צדיק סופית ותו, זה גם המקשים שיש בהם תאמין חץ ימינה וחץ שמאלה. אתם רואים? אז אני לוחץ על שיפט, אני מחזיק את השיפט, ואז אני לוחץ על צדיק סופית, או על תו.
כדי להאיץ או להאיט. אחר כך אני אראה לכם איך לראות את הרשימה של כל הקיצורים. עכשיו, הכפתור הבא שיש פה זה יציאה ממסך מלא, וגם לו יש קיצור F. אם אני אעשה קליק על הכפתור, אז הוא פשוט מחזיר אותנו לתצוגה הזאת. אוקיי? ובזה סיימנו את הכפתורים שנמצאים פה למטה. מה שיש עוד, שלא רואים אותו, זה שאם אני עושה קליק ימני מהעכבר על גבי הוידאו, אז נפתח לי עוד תפריט. ובתפריט הזה יש כמה אפשרויות נוספות, יותר שפחות אנשים ישתמשו בהם, אבל הם עדיין יכולות להיות שימושיות בתנאים מסוימים. האפשרות הראשונה היא לולאה, או במילים אחרות ריפיט, מה שיש לכם בנגני מוזיקה, פשוט לנגן שוב את אותו שיר. אם אני אפעיל את זה, אז ממש ברגע שיסתיים הוידאו, הוא ינגן אותו שוב. אז למשל זה יכול להיות שימושי אם יש לכם מוזיקה שהיא חוזרת על עצמה, ואתם רוצים כאילו שהיא תהיה אינסופית, שהיא תחזור על עצמה בלופ אינסופי, אז למשל, אז אתם יכולים לשים את זה, או סתם אתם רוצים לשמוע את אותו שיר הרבה פעמים, פעם אחרי פעם. כן, אם אתם רוצים לחזור על איזשהו וידאו מסיבה זו או אחרת. רק אל תשכחו לכבות את זה כשתסיימו, אבל אם תשכחו אז הם פשוט תראו את אותו וידאו ואז תזכרו. הדבר הבא זה העתקת כתובת ה-URL של הסרטון, או בעצם להעתיק פה את הדבר הזה, רק באפשרות הזאת הוא יעתיק לי את הכתובת הזאת, בלי הסוף שלה. מה זה הסוף? אתם רואים שכתוב T שווה, ואז כתוב 7S. למה? זה time equals 7 seconds. כלומר, שאם אני אעתיק את כל הכתובת ואני אשלח אותה למישהו, אז הוא יתחיל את הסרטון מ7 שניות. אם אני אעתיק את הכתובת בלי זה, אז הוא יתחיל את הסרטון מההתחלה. אוקיי? אז הוא יתחיל את הסרטון מההתחלה. אז כשאני לוחץ פה על קליק ימני, העתקת הכתובת ה-URL של הסרטון זה בלי הזמן, ואז יש עוד אפשרות, העתקת כתובת ה-URL של הסרטון עם סימון המקום שבו הסרטון נעצר. במקרה הזה זה יעתיק, האמת שזה לא יעתיק 7 שניות, זה יעתיק דקה ו17, או מה שיהיה כתוב למעלה זה 77 שניות כנראה. אוקיי? אז אם אתם רוצים לשלוח למישהו סרטון בנקודה ספציפית של הסרטון, אז אתם יכולים להשתמש במקש, איך קוראים לזה? בכפתור הזה. ואם אתם רוצים לשלוח את הסרטון שהוא יתחיל מההתחלה, אתם יכולים להשתמש בזה. בואו נראה מה עוד יש לנו פה. יש העתקת קוד הטמעה. זה לוקח את איזשהו קוד שאם שמים אותו בתוך אתר HTML, למי שמבין מה זה אומר, אז אפשר לשים את הסרטון שהוא יופיע בתוך האתר שלכם. אני חושב שלרוב האנשים שרואים את הסרטון הזה זה לא רלוונטי, ולמען האמת גם שאר הכפתורים שנשארו למטה הם לא רלוונטיים לכם, אבל אני רק אגיד שזה העתקת נתוני הסרטון לצורך ניפוי באגים, זה כמו שזה נשמע, אבל אני לא אכנס למתי משתמשים בזה. פתרון בעיות בהפעלה, זה פותח איזשהו פאנל של פידבק ליוטיוב, ופה נתונים לגיקים, גם זה נותן כל מיני סוגים של מידע על הוידאו ועל החיבור אינטרנט וכל מיני דברים שיכולים לעזור לאנשים שמפתחים, בעיקר לאנשים שמתכנתים וכאלה, או מתעסקים בתקשורת או בפיתוח תוכנה, כל מיני דברים. אז בואו נגיד שלושת האופציות הראשונות הן יותר רלוונטיות. טוב, אז עכשיו שעברנו על זה, אני רוצה להראות לכם עוד כמה דברים ספציפיים נקודתיים. הפעם אני לא אעשה את זה בצורה הזאת של המחקר, אלא אני פשוט אראה לכם דברים שיכולים לעזור לכם. יש לנו פה, אתם רואים פה את התפריט של ההמבורגר, 3 קווים, באנגלית זה נקרא המבורגר, אז אני לוחץ עליו, ופה למטה יש לכם, רגע, עוד מיוטיוב,
אז יש לכם יוטיוב פרימיום, שזה אם אתם רוצים לשלם ליוטיוב כדי שלא יהיו לכם פרסומות, וגם תוכלו, בטלפון תוכלו לשמוע, כאילו להשאיר את הסרטון וידאו פתוח, גם אחרי שיצאתם מהאפליקציה. זאת אומרת שאתם ממשיכים למשל לעבור לאימייל שלכם, או לא משנה לאן, ובינתיים הוידאו מנגן ברקע. אז זה מאפשר את זה, יוטיוב פרימיום. יש את יוטיוב סטודיו, שזה מאפשר להעלות סרטונים ולערוך אותם ביוטיוב. אבל מה שבעיקר רציתי להראות לכם זה שיש יוטיוב מיוזיק, שזה כמו אפל מיוזיק וזה כמו ספוטיפיי, שאתם פשוט יכולים לשמוע מוזיקה ביוטיוב. יש שם המון מוזיקה, וזה אחד השירותים של המוזיקה, שגם שם, אם אתם בחשבון חינמי, אז אתם תשמעו מוזיקה ואז תקבלו פרסומות או כל מיני דברים כאלה, ואם תשלמו אז זה יהיה יותר נוח לעבודה. ופה זה ערוץ שהוא חשוב למי שיש לו ילדים, זה יוטיוב קידס, שהוא בעצם מראה רק דברים שהם מותאמים לילדים, שזה חשוב כי ביוטיוב יש הרבה דברים שהם, יש דברים שיכולים להיות מפחידים, יש דברים שיכולים להיות מבלבלים, כמו מיניות וכל מיני דברים כאלה, ואז בערוץ הזה אתם יכולים להשאיר את הילדים מול הערוץ הזה, לא שזה מומלץ להשאיר את הילדים מול המסך, אבל אם כבר אתם עושים את זה, אז עדיף שזה יהיה מול וידאוים שהם באמת מותאמים לילדים. אז זה למשל משהו שכן משמעותי לדעת אותו. והבטחתי שאני אראה לכם את איפה זה נמצא פה. אם אני לוחץ על הסמל של הפרופיל שלי, אז נפתח לי תפריט, שאני לא אעבור עכשיו על כולו, אבל אני אראה לכם שיש למטה את הכפתור מקשי קיצור, ואז שאני לוחץ עליו, אז הוא מראה ממש את כל הקיצורים. אתם רואים, יש פה רשימה די ארוכה, לא מאוד ארוכה, אבל הנה, הפעלה והשעיה זה K, הרצת 10 שניות אחורה זה J, 10 שניות קדימה זה L, סרטון הבא זה P, וכן הלאה, כן? P גדול, Shift P, כאילו. אז אתם יכולים ממש להסתכל וללמוד את הקיצורי מקשי קיצור. למה זה שווה? כי אם אתם משתמשים באיזושהי תוכנה הרבה, אם למשל אתם מסתכלים הרבה ביוטיוב, זה פשוט מאוד נוח. כאילו אתם לא מורידים את הידיים מהמקלדת, ואתם עושים את הכל נורא מהר. אתם תראו, אם תסתכלו על מישהו שמשתמש במקשי קיצור, אתם תראו כמה שזה מהיר, וזה נראה כאילו, הוא יודע מה הוא עושה. אז זה כדאי לדעת. דרך אגב, אתם תראו שברוב הסרטונים שלי, המסך שחור. אצלכם הוא כנראה לא יהיה שחור, אצלכם הוא כנראה יהיה לבן, לא בהכרח, אבל כנראה. והסיבה שזה ככה, אני פשוט אוהב שהמסך כהה, זה יותר נעים לי בעיניים, אבל זה לא חייב להיות ככה. כשלוחצים פה על הכפתור הזה של הפרופיל, אז יש פה אפשרות לשנות את המראה, וכרגע מסומן לי שימוש באפשרויות העיצוב במכשיר. המחשב שלי מוגדר לכהה, הכל אצלי כהה במחשב, אבל אפשר גם לבחור ידנית עיצוב כהה או עיצוב בהיר. אם אני אלחץ על בהיר, אז ייראה, להשתמש בבינה מלאכותית. רגע, זה ייראה ככה. אתם רואים? לי בעיקר בלילה, אבל לא רק, זה פשוט בהיר לי מדי, זה כאילו קצת מסנבר, ולי זה מאוד נעים שזה דווקא כהה. להשתמש טוב. וכן, וגם פה יש כמובן את האפשרות לצאת מהחשבון, ולשנות שפה, ועוד כל מיני דברים, שאנחנו לא ניגע בהם עכשיו. אוי, כל פעם אני בטעות מפעיל את הוידאו. זהו, אז הכפתורים האחרונים שאני אגע בהם, זה שאם אהבתם את הוידאו הזה, אז אתם מוזמנים לעשות פה, ללחוץ על הלייק, ואם אתם חושבים שיש מישהו שהוידאו הזה יעניין אותו, אז אתם יכולים להשתמש פה בשיתוף, כדי לשלוח את זה, ואם אתם רוצים להמשיך לקבל ממני עוד וידאוים, אז יש פה כפתור, איפה הוא נמצא?
מישהו מעניין לי אותו, בטח בגלל שזה הערוץ שלי. צריך להיות לכם איפשהו פה כפתור של לעקוב אחרי הערוץ, כן, סאבסקרייב. אז אתם יכולים ללחוץ עליו אם אתם רוצים להמשיך לקבל ממני סרטונים. וזהו, נתראה בסרטון הבא.